וואו, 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 כמה זה קשה. כמה זה קשה לבעל עסק לפטר עובד, כמה זה קשה לבעל עסק לצמצם, אבל לפעמים פשוט אין ברירה. בשבוע האחרון הייתה לי פגישה מאוד טובה, אבל קשה, עם בעל עסק שנקלע לקשיים, תזרימית הוא היה מפסיד 75,000 שקלים בחודש. הוא ניסה כל הזמן להדביק את הפער מאז שהוא עבר משרד והגדיל אותו והגדיל את כוח האדם, להדביק את המשחק הזה עם הבנק, אבל זה פשוט היה משחק שאי אפשר היה לנצח בו. הרצון שלו לצמוח יכל לקחת יותר מדי זמן ביחס למה שהוא מפסיד תזרימית כל חודש. כשהבנק כבר יהיה להזרים, להחזיר צ'קים, הלוואי וזה היה להזרים צ'קים, קראתי לו ואמרתי לו, זהו, עכשיו אין ברירה, אנחנו מקצצים. הוא אמר, אבל אין ממה. התחלנו לשבת ולנתח את הנתונים, והראיתי לו בדיוק במה ואיך הוא יכול לצמצם. התחלנו לעשות חישובים בכמה אחוז בכוח אדם הוא גדל, למעשה בלי להגדיל את התפוקה. כל אחד מכם יכול לעשות את המדד הזה. חילקנו את כוח אדם לכוח אדם יצרני וכוח אדם אדמיניסטרטיבי, ובדקנו איפה היו גידולים ובמה אפשר לצמצם. למחרת הוא פיטר 5 עובדים שלמעשה לא היו נחוצים כי לא היה להם שום תרומה למחזור, וגם אצלהם קיווה שיהיה יותר בסדר. יותר מזה, לימדתי אותו איך מחשבים כמה כל עובד צריך להכניס בעסק שלו, על מנת לדעת מתי משתלם לו להחזיק עובד ומתי כדאי לו לשלוח אותו לחופשי. את זה אני למד אתכם בטיפ הבא, אבל לפעמים, וזה הטיפ שלי אליכם, אין מה לעשות, צריך לדעת איך לחתוך בבשר החי, איך לקזז בסחירות, איך לריב עם בעל הבית, איך לפטר עובדים אם אתה לא רוצה בסוף לשלוח את כולם הביתה ולסגור את העסק. אז בטיפ הבא אני אלמד אתכם איך לחשב כמה שווה לכם עובד. יאללה, נתראה בטיפ הבא. ביי ביי.